באתי להגיד לך שאתה אידיוט. שאני אידיוט. אתה יודע מה המזל שלי, אברי? ראיתי אתכם בעיניים שלי. ככה שאתם לא יכולים לבוא ולהגיד לו... טוב, ג'וני, אתה יכול לחסוך את זה ממני, אוקיי? אני יודע בדיוק מה ראית. מה שאתה ראית זה בן אדם פתטי, אוקיי? בן אדם פתטי שמואב בחברה הכי טובה שלו מזה 4 שנים. למרות שאין לו, לא היה לו ולא יהיה לו שום סיכוי איתה, כן? ומה שאתה ראית זה את הבן אדם הפתטי הזה מנסה לנצל חלון הזדמנויות קטן וחד פעמי, חלון הזדמנויות שהוא... שבו היא הייתה כל כך שבורה בו, מספיק שבורה בשביל שתשים לב אליו אחרי 4 שנים, פעם ראשונה. זה מה שאתה ראית. זה גם למה אתה אידיוט. כי אתה זכית בפייס. אתה זכית בפייס, ג'וני, ואתה פשוט לא הולך לקחת את הפרס. אני בחיים שלי לא ראיתי אותה מאוהבת במישהו כל כך. בחיים שלי. אני מכיר אותה מכיתה ב'.